אנחנו התבשרנו הבוקר על נפילתו של רב סרן בר פלח, השם ייקום דמו, מנתניה, במעבר ג'למה, מחסום שליד ג'נין, בגזרת השומרון. גזרת מנשה אמנם לפי החלוקה של הצבא, אבל זה גזרת השומרון. בוא תספר לנו קצת על הרמת הראש של הטרור בשומרון בימים האחרונים. אנחנו עדים לתחילתו של גל טרור שהרשות הפלסטינית מממנת, יוזמת, מתפעלת בו. המחבל הנערך הזה שחוסל לידי חיילי צה"ל אחרי שהוא רצח את גל מפקד סיירת הנח"ל, אותו מחבל נערך הוא קצין בשב"כ הפלסטיני, מה שמכונה. כלומר, הוא אמור להילחם בטרור, הוא השב"כ הפלסטיני, כן? להבדיל גם אני אישית, לפני שנה, אתה זוכר שהיו ארבעה מחבלים שנעצרו, שניסו, רצו לרצוח אותי. הייתי מאובטח כחצי שנה, אני, הבית שלי, היינו מאובטחים. וגם שם, המרכזי שלהם היה איש הביטחון, שירותי הביטחון, הביטחון המסתכל שלהם, מה שמכונה של הרשות הפלסטינית. ואנחנו רואים פה פיגוע אחרי פיגוע, הרשות הפלסטינית, אבו מאזן, המחבל אבו מאזן, וחבר המחבלים הטרוריסטים שלו, שופכים את הדלק על המדורה הזו, ואחר כך פוליטיקאים אצלנו מספרים שצריך לחזק אותם כדי שילחמו בחמאס. אנחנו רואים בצורה ברורה, זו הרשות הפלסטינית. אם רוצים למנוע את הגל הזה, צריך להילחם נגד הרשות הפלסטינית. צריך להחזיר את המחסומים, צריך לאסוף את הנשק. אם לא יהיה דבר כזה, חלילה, לא יהיה גל טרור אמיתי.